אורי הגיע ביום שישי לפני הצהריים, ומיד בנה הסוכה. יצא לו סוכה נמוכה קצת, וכשהוא ישב בה והתפלל, חצי גוף עליון שלו היה בחוץ. אבל לא היה אכפת לו כשאנשים עברו לידו והסתכלו עליו בתימאון. כאן הבנתי שבן אדם רציני, שהוא באמת חזר בתשובה. בערב בפסטיבל הוא היה תותח, הוא השתולל על הבמה, הוא שמח, הוא רקד. אחר כך לאט לאט הוא נעלם לנו. הוא פשוט נסע לירושלים עם המשפחה ועזב אותנו. הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים. והנה אורי חזר בתשובה בלב שלם, הוא דתי עד מאוד. אני הייתי רוצה להביא אותו פה שישב ויספר גם כאן ויגיד מה על הלב שלו, אתה מבין?